אמר הלכה, לי נשמעת הרב חיים קניבסקי וחכם שלום הכהן מתופח המלכה, הרב אורי זוהר והרב שמעון בן חביב, הזכר הצדיקים וקדושים לברכה, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל, ולהבדיל רפואת דוד בן רבקה ומשה בן הלנה, שהקדוש ברוך הוא ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף, בתוך שאר חולם עמו ישראל, השתא בעגלא ובזמן קריב, נאמר אמן. במוצאי שבת יש מנהג, כל מוצאי שבת, מנהג של נשים שהיו שואבות מים מהבארות. שואבות מים מהבארות. למה? כתוב שבערה של מרים חוזרת על כל הבארות. חוזרת על כל הבארות, ומי שזוכה לפגוע במים האלה, שותה מהם, מתרפא מכל המחלות. כמו שידוע מעשה, ידוע מעשה באדם אחד, שהיה אדם מוכה שכין. אשתו הלכה במוצאי שבת לשאוב מים, ובדיוק משמיים הזדמן לה בערה של מרים. הלכה לשאוב בקד, הזדמן לה בערה של מרים, מילאה מהמעיין, מהבאר, מילאה את המים, והתעכבה שם אבל הרבה זמן. התעכבה שם בבאר, כשבאה הביתה בעלה כעס עליה. בעלה כעס עליה מאוד, מרוב הכעס, אז היא הפילה את הקד על הרצפה. נשבר הקד, נשפחו כל המים. נשפחו כל המים, היה כמה טיפות שניתזו על הגוף שלו, איפה שהיה לו תשכין, כל המקומות שניתז המים מהקד הזה, התרפא לו השכין. התרפא לו השכין. אז זה בעצם מה שחז"ל אומרים, רגזן לא עלתה לו אלא רגזנותו. זה מה שהרוויח הפסיד לכל זה. אז לכן נוהגים ככה, כל זה מובא בבית יוסף, שנהגו בדבר הזה, ולכן זה מוסר השכל שצריך ללמוד, שאדם לא יכעס בכל זמן שהוא. גם אפילו לכאורה אולי דבר שהיה ראוי לכעוס, מסכן, חיכה הרבה זמן עד שהיא תבוא, אף על פי כן, האדם הזה על ידי הכעס שלו איבד טובה הרבה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.